יום ראשון. היה ברור מה שאמרתי, מירה? בהקשר למה שאמרת לרונרדו, רציתי לשאול אותך מה לעשות כזה. לא פשוט. איזה קונוטציות זה מעלה בה? לא מעט. מה את רוצה לב? לא, אל תצלם אותי אוכלת בזה. זה יכול להיות הרבה דברים, גם פרח. האמת שאימא של חבר שלי, שהיא גם למדה תולדות האומנות, אמרה שזה נראה כמו הנשיקה של דלי. יש, וזה באמת היום בעיתון, אם תסתכלי לארץ, בדיוק עזרתי את זה. מה, את הנשיקה של דלי? רעיתים הייתי, היו הרי עכשיו יום האישה, שבוע אישה, רעיתים הייתי דברים נשיים, אז שפתיים. איזה דבר זה? ועשה שפות כאלו, ועשה, יצב דברים כאלו. בגלריה של הארץ? היום, בגלריה של הארץ, היום. היום גזרתי את זה, כי אני רוצה לסרוק את זה ליסודות העיצוב בשבילכם לשנה הבאה, אני אכניס גם את הדברים האלה. כן.